שלום, אני דוקטור אורה גולן, אני מומחית לנטרול מחסומים רגשיים, בטכניקה שאני פיתחתי מאז 1990, ואנחנו מטפלים באנשים שסובלים מחרדות, לחץ, מתח, דאגות, תקיעות, בעיות של זוגיות, בעיות של עבודה, הפרעות קשב וריכוז, מגוון מאוד מאוד רחב שאנשים מתמודדים איתם. ובאים אלינו אנשים מכל המגזרים, כולל אנשים שבאים מהמגזר הרוסי ודוברי הרוסית. המערכת הרגשית היא אמנם אוניברסלית, והטיפול הזה הוא מתאים ועובד על כל המגזרים, אבל הקהל הדובר הרוסית, תרבותית, הוא קהל שהוא יותר פתוח לסוג כזה של טיפול, הוא יותר מחפש סוג כזה של טיפול, ולכן כשנעשים מהלכים שיווקיים לקהל שהוא, זה מה שהוא מחפש, אז יש התאמה מאוד גדולה ביכולת שלנו לתת מענה לצורך שיש להם.